כשהגיעה כבר החתונה, לא היה לי איך לשלם את כל החתונה. פניתי אליו וסיפרתי לו את הכן מצב שאני נמצא בו, הוא עזר לי ועזר לי המון. ואני בקושי אני סוחב את עצמי, וזה אחת הסיבות שפניתי לרב גולד. אם לא הוא, באמת לא היה לנו איך לשלם את החתונה. אני מציין בימים אלה 25 שנות פעילות באפולה. הקמנו בית ספר מרום עם 7 ילדים, והיום יש כ-200 ילדים. בבית ספר מרום יש שילוב מאוד מאוד נדיר, שגם מסורת וגם רמה אקדמית גבוהה. הם בעזרת השם יהיו יהודים שמכירים ומעריכים את המסורת, אבל בד בבד הם יהיו מהמובילים בכל מיני תחומים במדינת ישראל. אני לומדת חינוך וקרימינולוגיה במכללת עמק יזרעאל, אני שנה שלישית. למדתי בבית הספר מרום של כבוד הרב גולד. לימדו אותי את כל הדברים הכי בסיסיים שאם לא הייתי לומדת בבית ספר של הרב גולד לא הייתי יודעת אותם. ועד היום אני לוקחת את זה איתי ואני כל כך אוהבת את בורא עולם ואת הדת בזכות מה שקיבלתי, בזכות הרב גולד, בזכות בית הספר הזה, בזכות המורות. הם היו לוקחות אותי לשבתות אצלהם הביתה. בזכות הבית ספר הזה ראיתי מה זה שבת כהלכתה. זה מבתי ספר המצטיינים באפולה. הילדים האלה שלא יהיו נטל על מדינת ישראל, שהם יהיו מהתורמים, שהם יהיו רופאים, עורכי דין, רואי חשבון. המנהיגים העתידים של מדינת ישראל עכשיו לומדים בבית ספר מרום. עבדו איתנו בקבוצות פרטניות על מה שצריך, ביחס אישי וחם ובסובלנות, וכן, ובגלל זה הגעתי להישגים. התחלנו עם פעילות לנוער, נוער בסיכון, נוער נושר, נתנו להם כלים איך להתבודד והצלחנו להחזיר עשרות בני נוער כאלה לתלם. התחלנו את המדרשה לפני 15-20 שנה, הרבה בנות שהגיעו מבתים קשים מאוד, פשוט בנות חיפשו בית חם. ואנחנו נתנו להם את החום הזה, את היחס שהיה חסר להם. הרב גולד הוא אסף ילדים וילדות. משכונות מצוקה ועזר להם והביא אותם לאיפה שהביא אותם שבלעדיו אני לא יודע לאיזה כן מצב עגום הם היו מגיעים. לקחנו מאות משפחות לסדנאות על זוגיות וחינוך ילדים. הגשנו להם את העזרה הראשונה בצורה מקצועית כדי לשמור על תא המשפחה. הקמנו קול עם עשרות אברכים שלומדים מהבוקר עד הערב. הם משמשים כרבנים בכל רחבי העיר ובסביבותיה. אני אלמנה כ-22 שנה. כשביתי הייתה צריכה להתחתן, המצב הכלכלי היה לא כל כך מזהיר. לא ידענו מאיפה להביא כספים. אני כבר סופני. הרופאים אמרו שלא היה לי זמן, המון זמן להחזיק מעם. כאילו, והשאלת ראה זה המון כסף גם. המון. אנחנו עוזרים למאות משפחות במצוקה. משפחות הרוסות, חד-הוריות, שאין להם מה לאכול, אין להם למה לפנות. לפני החגים יש תור ארוך שאנשים שמתקשרים אלינו ובוכים הרב גולד, מתי יש את החלוקה? ואנחנו הכתובת היחידה שלהם. יש מישהו שהגיע אליי כמה פעמים בחודשים האחרונים, יש לו חשבון גדול במכולת, יש עוד אישה שהתקשרה אליי, שאין לה איך לשלם את השכר דירה, רוצים פשוטו לזרוק אותה מהדירה. כל פעם שאני רציתי עזרה ממנו, הוא עזר לי כל הזמן. בחגים הוא עזר לי גם. גם במחולל חמצן. הוא רץ, הוא נתן, הוא מכל הלב. עד השבת חתן, הכל מהכל, אם זה מגבות, אם זה סדינים, אם זה תכשיטים. שבאמת בלעדיו, אני לא יודע אם הייתי שורד בחגים. אין מילים, פשוט אין מילים. אני לא יודעת אפילו איך להודות ואיך להגיד את התודה. המתנה הכי גדולה בחיים שלי ללא ספק והכי משמעותית זה שהתחנכתי ולמדתי בבית הספר של הרב גולד. באמת בלעדיו, אני לא יודע
איפה כן עפולה הייתה? רק רוצה להגיד לו 100 פעם תודה רבה על הכל. אנחנו צריכים את העזרה שלכם כדי להמשיך את הפעילות הענפה הזו. ברוך השם, הצלחנו ב-25 שנים האלה לעשות מהפך בעיר. אבל חייבים להתקדם שהמנגינה הזו אי אפשר להפסיק. אנחנו צריכים אתכם, את התמיכה, את השיתוף פעולה שלכם, כדי שנוכל להגיע להישגים אדירים בהמשך.